הרבה השתנה מאז 1967. כדי לחפש מידע היה צריך ללכת לספרייה. הטלוויזיה הייתה בשחור לבן, והערוץ הראשון היה רק בחיתוליו. אולם נראה שדבר אחד לא השתנה. ההפגנות נגד הכיבוש. ביום שבת ה-30 במאי, יצאו פעילים לציין 48 שנים לכיבוש שנעשה ב-67. אחרי 48 שנים כבר אמרנו את כל מה שאפשר לומר על הכיבוש. שהוא משחית, שהוא מצמית, שהוא ממית. אחרי 48 שנים אנחנו יודעים היטב איך לתאר את הכיבוש. אנחנו רק עוד לא יודעים איך להפסיק להתייחס אליו כעל גזרת גורל. מה שנותן לי תקווה זה אנשים שנמצאים פה והידיעה שדברים יהיו יותר גרועים ויהיו יותר טובים וכנראה יהיו יותר גרועים שוב, אבל שכל הזמן יש אנשים שפועלים. נכון הוא שהקהל הוא חוזר על עצמו, זאת אומרת רואים אותו בכל מקום, כמעט אותם אנשים, אבל זה חשוב להשמיע את הכל. אני חושבת שהדרך היחידה לשינוי תצמח מכאן מבפנים, אבל תיעזר גם בכוח של הלחץ מבחוץ. אני באמת לא יודעת יותר מה אפשר לעשות, כאילו עושים הפגנות מיצגים, הפגנות בשטחים, מנסים לשנות חוקים, עושים כל מיני דברים, נראה לי שרק לחץ בינלאומי מסיבי יכול לשנות את המצב. אני מאוד מקווה שהחרם הבינלאומי יצליח ויכריח את הממשלה שלנו לקבל איזה שהן החלטות שקצת יקלו על הכיבוש או יסיימו אותו לחלוטין. בהפגנה נכחו פעילים חדשים וותיקים יותר במאבק נגד הכיבוש. אך נראה שביניהם יש מחלוקת על ההישגים שהושגו עד כה. נהיה לא אופנתי, כאילו איכשהו בשלוש שנים האחרונות אני מרגישה שהוא נהיה עוד פחות, כאילו הכיבוש הוא כל הזמן, האנשים נמאס לדבר עליו. היו לנו כמה הצלחות, אי אפשר להגיד שלא. הצלחנו לשים את הנושא של הכיבוש על סדר יום כלשהו. גם בארץ וגם בעולם. המאבק נגד הכיבוש הוא מרגיש לי הרבה פחות מתוקשר, גם במסגרת המלחמות שקרו, ועם זאת הוא נהיה יותר ויותר חשוב ככל שהמצב נהיה יותר ויותר גרוע. אני חושבת שהתנועה נפתחה לגמרי. היום אנחנו מבינים שאנחנו לא תנועה ישראלית, שאנחנו חלק מתנועה שמובלת על ידי פלסטינים. אני חושבת שהקהל הישראלי מגיע יותר גם פעילויות וגם הפגנות. היו כמה מלחמות מאוד מאוד נוראיות ומלאות דם בעזה. אני מרגישה שאנשים נהיו יותר לאומנים ויותר פשיסטים. ככה זה השתנה רק לרע. למרות חילוקי הדעות, על דבר אחד כולם מסכימים. הכיבוש צריך להסתיים. בואו נאחל לכיבוש ביום הולדת ה-48 שלא יחגוג את יום ההולדת הבא. אסור שיצור מפלצי זה יחגוג את יום הולדת החמישית. من ال 48 واحنا في الارض تبعتنا ليش بدهم يرحلونا منها ورحلوا المدرسه برضه كمان المدرسه تبعت الاولاد وادن تري هدول خداش كل هالالدي ما قال لي من جيل 4 عاد جيل 18 او افيلو اناشيم جام ب 3 سنوات 30 و 40 لخيهن عملوا شزو بعم لشونه شاحنا يצאنا لهفغانه كاشر مليوني دونامين نمصايم بالنقب אפשר למצוא מקום לכולם. יש כאן ניסיון שוב לגרש אנשים שכבר גורשו פעמיים או שלוש מ-48 עד היום. יש לנו שלושה מסרים למסור למשרדי ראש הממשלה שמסביבנו ובית המשפט. פנייה ראשונה, להכיר ביישוב עתיר ומלחירת. פנייה שנייה, רוצים להקים את יישוב חירן? בשטח מסביבנו אפשר להעתיק גם את ירושלים,
גם בתל אביב וגם לקרבת עיר וגם באבו אל-חיראן וגם בחיראן היישוב היהודי החדש. אז יישוב משולב, או לא נסכים לעקירה. העקירה השלישית לא תבוא בחשבון. המסר השלישי, לא רוצים אותנו בעדיר ומלחירן, יש לנו את האדמות שלנו, וואדי זיבאלה, להחזיר אותנו אל שם. איפה הסבים שלנו? איפה הדורות הקודמים? מי שטוען שהוא דמוקרט, מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה את הפרוטוטייפ של האפרטהייד הזה, הרס יישוב ערבי והקמת יישוב ליהודים במקומו. ואי אפשר שהאזרחים היהודים יצפו שהם יחיו חיים נורמליים ויסגשגו כאשר המדינה שלהם היא מדינה גזענית, מתייחסת לילידים כאל פולשים, רוצה להשתלט על האדמה שלהם ולתת פריבילגיות לאזרחים היהודים על חשבון הפלסטינים. זה לא יצליח. כי אין עתיד לנגב שיהיה בנוי על חורבן והרס, נישול ועקירה של כפרים ערבים. בעצם נתנו לי דירה, אבל זה בצוהר ממש גדול. נתנו לי דירה עם 7 מדרגות, והם יודעים שאני לא יכולה לעלות האלה. כל המסמכים שלי אומרים, זה ממש קשה לי. אני לא יכולה לעלות מדרגות. אני עולה מדרגות, אני נופלת. אני רוצה לרדת מדרגות, אני נופלת. השכנים מרימים אותי מהרצפה. הרופאים המליצו לי שאני צריכה לעשות טרמפה ולעשות, יהיה לי קל בבית. קל. שאני לא אהפוך אסירה בתוך הבית שלי. קל. ומאז אני רצה אחרי חלמיש שכן יתנו לי, עזרו לי לעשות לי רמפה. דיירת חלמיש. אני דיירת חלמיש, כן. וכל פעם היו מוצאים לי סיבה. תביא את הפתק הזה, תביא ניירות, תחתימי, והייתי עושה את הכל. ואף אחד לא... ומשרד הבריאות כן המליץ. זה כן שיהיה לי רמפה, וכן שיהיה לי כאילו נוכחות, כאילו לצאת ולעבור מהבית. אני קיבלתי מכתב של חלמיש שכן הם מבטיחים לי שכן בונים לי רמפה. ועל סמך זה אני הייתי בטוחה שהם כן הולכים ב... שכן בונים לי רמפה וגם עושים את כל העבודות. גם מנכ"ל חלמיש היה אצלי בתוך הבית. נכון. וגם מבטיח לי בתוך הבית שכן הוא תומך בי. הבטחה לא דובים ולא יער, אף אחד לא עשה כלום. ואז מה קרה בעצם? אז הילדים החליטו שכן לקחו את ההחלטה שכן ישפצו וכן יעשו לי רמפה. הרמפה בנינו אותה לפני כמעט 6 חודשים. אוקיי. מעט שהתחלנו לעבוד, הם באו, אין 10 ימים באו פה ויעצרו את העבודה. והיינו בבית משפט, ובית משפט ביקש מהחלמיש שכן ייתן היתר לבניית הרמפה. והלכתי לחלמיש ותעקשתי ולשבתי שם שאני רוצה שכן מכתב, שיתנו לי מכתב שהם כן מטפלים בעניין. נשאר לי כוחות. נמאס לי. נמאס לי מכל הסיפור הזה, נמאס. מה אתה היית רוצה? פתרון. פתרון. לצאת. מה אני מבקשת? חופש? לצאת מהבית שלי? זה החיים שלי. הם לא יכולים לבוא לתת לי כן דירה, באותו רגע זה לא דירה, זה כלא. מאות מטרים מהווילות של ההתנחלות סוסיה גרים כ-450 איש באוהלים, ללא חשמל ומים ובסכנת פינוי מיידית. ברוכה הבאה לסוסיה הפלסטינית. The clinics are illegal, they want to demolish. The schools are the school in this area is illegal, they want to demolish. The wells here. Area C is under Israeli control. They have to give us electricity, to give us water, to give us everything, but they refused. In the year 2015, you can see Palestinians are living in tents and settlers are living in modern houses. כמעט 30 שנה שתושבי סוסיה הפלסטינית מתגוררים על האדמות החקלאיות שלהם, לאחר שבתי האבן ומערות בהן התגוררו תושבי הכפר הוכרזו כאתר ארכיאולוגי שהפך למאחז מתנחלים. לאחרונה, לאחר מאבק משפטי ממושך,
קיבל בית המשפט החלטה מאשרת את מימוש צווי הריסה וגירוש התושבים. הצבא היה מציע לנו שטח אחר של 540 דונם ליד יטא, אבל השטח הזה בבעלות פלסטינים אחרים, זה של משפחות אחרות והם שם גרים, כאילו להעביר אתנו לשם, ואנחנו אמרנו לא, זה שטח של מישהו אחר וזה אדמה שלנו וזכות שלנו להיות באדמה שלנו. נגד סכנת ההריסה והפינוי יצאו להפגין תושבי סוסיה יחד עם פעילים ישראלים ובינלאומיים. 1, 2, 3, 4 حسن המסר שלנו לממשלת ישראל, אנחנו פה נמצאים ולא הולכים. אפילו הורסים, אחה, בעם, בעמיים, שלוש, 10 פעמים, 100 פעמים, הורסים, אנחנו רק נשארים בו. אין לנו דרך אחר, זאת האדמה שלנו, חייבים להיות בו. המטרה של מצעד הגאווה זה להראות שיש עוד סוגים בעולם, גם של אנשים, וצריך לכבד כל אחד את המין שלו. המטרה היא להראות לעולם שאנחנו ליברליים, חופשיים. לא מעניין אותי שום דבר מה שמישהו עושה במיטה שלו, כל אחד חופשי לעשות מה שהוא רוצה. אבל למה צריך לנופף עם זה, עם גלים ברחוב, זה אני עוד לא הבנתי. אני היום בעיקרון לא אכפת לי שיהיה לי גם שכן כזה, ואני שכן לכל דבר. להתגאות בעצמם, אני יודע, מה שהם כאילו. אני לא תומך בזה, אבל לכל מי שאוהב את זה, שעשה את זה. אני חושבת שזה להראות שיש אנשים שווים כמו כולנו, והיות והם לא מרגישים ככה, אז הם צריכים לעשות משהו יותר קיצוני כדי שישימו לב. אני מניח שלהתגאות בעצמך במי שאתה, להראות את הגאווה, אבל אני לא חושב שאני הבן אדם הנכון לשאול אותו את זה. כי אני חושב שזה מפריד אותנו לסקציות. אני אוכל ללכת ולהיות שלמה שלא יציקו לי. להביא לתודעה של האנשים, את האנשים שהם קצת שונים מהם ורוצים משפחות אחרות. באמת העניין של גאווה, להפסיק להסתתר ולהגיד זה מי שאנחנו. המטרה להיות חופשיים. לשמור על מסורת יפה של גאוות הקהילה הלהט"בית. לדעתי, המטרה של המצעד צריכה להיות מאבק בדיכוי שהקהילה עוברת, וצריך להיות בסימן יותר מהפכני ויותר של דורש של צדק ושוויון ומשאבים עבור הקהילה. שרת התרבות החדשה של ישראל כבר הצהירה שלא תסבול פגיעה בתדמיתו של צהל. באותה הזדמנות אמרה גם שאם צריך לצנזר, אצנזר. עד שמירי רגב תממש את ההבטחות שלה, כדאי להספיק לצפות בהצגה הר, שמוצגת בתיאטרון נוצר בבת ים. דמותו של אריאל שרון שימשה כהשראה לדמותו של מנהיג במחזה. אנחנו חברה שלפחות בהגדרה חי על חרבנו. בין אם זאת המציאות ובין אם זאת המציאות שמוכרים לנו. וכל עוד שזה המצב, בין אם הוא אמיתי או אשלייתי, יש צורך כנראה בבני אדם, במישהו שיוביל אותם, במישהו שללכת אחריו, שיקח את האחריות עליו. קשה לדמיין שלפני 5 שנים עולם התיאטרון שימש כמחסן חירום לציוד צבאי. אומני הלהקה שיפצו את המקום במו ידיהם. ההצגה הר כבר זכתה לשבחים רבים בארץ ובחול, למרות שהצפייה בה דורשת מהקהל התמסרות ומאמץ. אם אתה עברת חוויה חזקה ומסעירה, שגורמת לך גם לחשוב וגם להסתכל בראי, וגם אולי לחשוב מחדש על העמדות שלך ועל הזהות שלך, זאת חוויה שהיא חוויה חיובית. ככה שאני לא חושבת שההצגה היא, לפי דעתי, היא לא נוחה. אלא אם מישהו לא נוח לחשוב. מהלך הכתיבה של טרילוגיה דהר ערך כ2 שנים. המחזאי ירון אדלשטיין צלל לעדויות של חיילים, חקר פוסט-טראומה ותיאורי קרבות, כמו החווה הסינית או סיפורה של היחידה 101.
מה שהותיר רושם עמוק על ירון לדבריו הוא המחקר של פרופסור דייב גרוסמן, קולונל לשעבר בצבא האמריקאי, שחקר פסיכולוגיית ההרג בזמן לחימה. להפתעתו גילה ירון שהאינסטינקט הבסיסי של האדם הוא דווקא לא להרוג. בסיטואציות של קרבות פנים מול פנים, אחוז עצום מהאנשים ירו מעל הראש. הם ידעו שהם צריכים להרוג, אבל פשוט לא יכלו בקרב לעשות את זה. ואז שינו את השיטות הכשרה, הפכו את זה קצת כמו לאיזה משחק, מה שאפשר כמו במשחק להתחיל לשחק, ובעצם אבל באופן אמיתי מאוד להרוג את האנשים מולך. אז אחרי זה זה חוזר אליך בפוסט טראומה, כי אתה חטאת פה למשהו מאוד מאוד עמוק בהוויה האנושית. בישראל לא צריך להעמיק בחקר היסטורי כדי לפגוש במציאות של מלחמה. ההכנות והחזרות להצגה נמשכו כארבע שנים, אבל בקיץ האחרון הגבול שבין המציאות לתיאטרון נמחק. עשינו חזרות, שמענו את הפיצוצים, והתחבנו במקום מחבוא, בחיי, נשבעת לך פה מתחת לברזל הזה. שאתה חושב, זה פשוט לא יאומן, מאחורי זה קנבס מצויר כאילו קיר, מעל זה חתיכת רשת דקה, ושם אנחנו מתחבאים. יש בזה בוודאי איזשהו משל על המציאות הישראלית, על הבונקר מנייר שאנחנו כולנו מתחבאים בתוכו. יש במחזה סצנה שמחלצים חייל פצוע, ובשביל לחלץ אותו, אז בעצם מחסלים כמעט כפר שלם, בשביל שיהיה אפשר לחלץ את החייל הפצוע, כי לא משאירים פצועים בשטח. ובמקביל, בעזה היה סיפור על חייל שנפצע, שפתחו בנוע לפנות אותו, ושיתחו שכונה שלמה בשביל לפנות אותו. ממש כאילו, ממש אחד לאחד. השחקנים מגדירים את עצמם כפעילים חברתיים, שיצירתם נובעת מתוך שיח חי עם הקהילה בה הם מתקיימים. בפאנל מנהיגות ונמות שמתקיים לפני ההצגה, מציפים שאלות כמו מי הוא המנהיג האמיתי? האם ישנו כזה בחברה הישראלית? ומה המחיר שאנחנו משלמים על ההליכה העיוורת אחרי המנהיגים שלנו? פיתחנו שתי צורות של מנהיגות, מנהיגות צבאית ומנהיגות כוחנית. יש פה הרצאה של אנשים חזקים, של אנשים שמדברים על פחד, ושל אנשים שמבססים את כל המנהיגות שלהם על שנאת האחר. אין לי בשורות. אני לא אין לי בשורות, אני מאוד מאוד מחפש את האנשים האלה. שיקרינו, קודם כל שתהיה להם ויז'ן, שתהיה להם תפיסת עולם, שהם יקחו אותי לאנשהו. קח אותי 20 שנה קדימה, אדוני ראש הממשלה, ותגיד לי איך אתה רוצה שהמדינה הזאת תהיה. היום אין דיאלוג עם המנהיג, חוץ ממערכת בחירות, שהיא שטחית, שהיא רדודה, שהיא מאוד לא איזולה אפילו. כמו שאמר אפלטון, תיאטרוניקרטיה, לא דמוקרטיה, אנשים שמציגים טוב. במדינה שתקציב התרבות בה מהווה רק 0.17 עשיריות האחוז מכלל התקציב, גם באומנות מנהלים מלחמת הישרדות יומיומית. בתיאטרון נוצר, שהיום הוא להקת פרינג' העירונית היחידה בארץ, לא מתיימרים לשנות את כל המציאות, אבל מקווים להתחיל לחולל השפעה כאפקט הפרפר. אתה הרי תמיד אומר שאנחנו לא רוצחים, תמיד אתה אומר ש... אם אתה לא תירה במי שיגיע מהשביל הזה לכיוון שלנו, אתה תהרוג אותנו, הבנת אותי, אבל החיים שלנו תלויים בך. נחמד כזה להיות בקרבת אנשים שעדיין זוכרים שיש פה כיבוש, כי פשוט התרגלנו לחיות ככה, לא? כאילו 48 שנים, מתי זה ייגמר? זה לא נראה לנו שסיפור כזה מתישהו ייגמר, ואולי, אולי הגיע הזמן שנתחיל לקרוא לילד בשמו. זה כבר לא כיבוש, 48 שנים זה... אף פעם לא היה כזה דבר, אז זה לא כיבוש, זה אפרטהייד, זה הסיפור. ואם כבר, אז פה אני מתחילה קצת להסכים עם חברי הכנסת מהימין, שאולי, אולי צריך להכיל חוק אחד על מדינה אחת, מקום אחד, כי פשוט קשה לנו לחיות באופן הזה שבו יש מיני... מין סיפור כזה שנקרא כיבוש, ויש אנשים שבצד השני אולי אולי חיים טוב,
אבל להזכיר לכולם שהסיפור בנגב הוא אותו סיפור בשטחים, ויהוד הגליל הוא אותו סיפור גם בשטחים וגם בנגב, והחנק על היישובים הערבים במרכז הוא גם אותו סיפור של יישובים יהודים שמתרחבים ושל יישובים ערבים שנהיים יותר ויותר קטנים ונהיים יותר ויותר פורעי חוק, כי זה בנייה בלתי חוקית, אבל משום מה אף אחד לא מרשה לנו להשיג רישיון כדי לבנות בית. אז הסיפור הוא אותו סיפור, ואנחנו לא מדברים על שתי ישויות מאוד שונות. המדינה אותה מדינה, רק שמה, בשטחים יש יותר צבא, אצלנו יש פחות, למרות שאנחנו פוגשים אותם ברכבת, בתחנות, רואים אותם בכל מקום. הצבא נמצא, ואולי אפשר לקרוא למדינה עם מדינת צבא ולא צבא בשביל המדינה. אז התפיסה הזאת צריכה להשתנות, ופה אני מזמינה חלק ניכר, פה נמצא תפיסה של שמאל במדינת ישראל וכולי. אולי השמאל גם צריך לעשות לעצמו חשבון נפש מאוד עמוק, ולהפסיק לקרוא לכיבוש כיבוש ולהתחיל לקרוא לו אפרטהייד, ולקרוא לשוויון בין כל האנשים שנמצאים בין הים לירדן. זה מה שיש לי להגיד לכם, ותודה שבאתם היום. We stand here today because we want to show our support and our gratitude to the UN Commission for its relentless work to expose the brutal reality, a reality that we have endured, our families were endured, and millions of Eritreans continue to suffer even today. Geneva! Geneva! We must support! الرمل والبحر